נדבר על סוויפט ו-Objective-C. טוב, אז כל האפליקציות שלנו קורות ב-Objective-C, ולא נתחיל לכתוב אפליקציות, נראה שנתחיל להכניס סוויפט לאט לאט לתוך האפליקציות של ה-Objective-C שלנו. יש גם המון open source libraries, framework'ים של אפל כתובים ב-Objective-C. Objective-C לא הולך לשום מקום, ואנחנו צריכים לחיות עם זה. צריכים, בוא נגיד ככה, לדעת איך לקחת את כל הקוד שכתוב ב-Objective-C ולשלב אותם בקוד של סוויפט. אז למזלנו יש compatibility מאוד טוב. ה-project structure הוא אותו project structure, חוץ מזה שהקבצים שלנו הם בסוויפט ואין header files. כל Objective-C framework יכולה להיות imported. אז מה נשאר? צריך, יש את הקוד שהתרגלנו אליו ב-Objective-C, ואנחנו צריכים עכשיו לדעת לכתוב אותו בסוויפט. אז נניח יש לנו UI view, כמו UI table view. אז במקום לכתוב alloc init with frame בלה בלה בלה, אנחנו פשוט צריכים לא לכתוב יותר init with, הפריים יהפוך להיות ה-variable הראשון, וכך הלאה עם שאר ה-variables. ID יהפוך ל-any object, וכמובן לקרוא ל-properties במקום סוגריים מרובעים, נקודה. אפשר להשתמש ב-optionals במקום לקרוא ל-respond with selector, שהוא כבר לא קיים יותר, אנחנו נוכל לשים סימן שאלה בסוף המתודה, ואם היא לא קיימת ב-myObject אז נקבל nil ואז לא נכנס ל-if. אז קאסטינג, אז בגלל בוא נגיד ככה, אם יש לנו איזשהו נגיד NS array, אז בסוויפט הוא typed ו-Objective-C הוא לא typed. אז למשל אז מן הסתם גם שם וגם פה, אז אין שום גרנטי שקאסט הוא יצליח. אז שוב, אנחנו יכולים להשתמש, למשל במקרה הזה שאנחנו לוקחים מ-user defaults ורוצים להוציא איזשהו NS date, אז אנחנו נשתמש ב-downcast, שזה בעצם ה-s, ה-keyword s, סימן שאלה. ושוב, אם הקאסט הזה לא מצליח, אז בעצם נקבל nil ולא ניכנס ל-if. ולא נקרוס כמובן. אוקיי, אז לעבוד עם nil. אז שוב, ב-Objective-C אין שום גרנטי שאובייקט nil או לא nil. אז אם נניח אנחנו עובדים למשל עם הדלגייט של ה-table view, שהדאטה סורס של ה-table view, אז יכול להיות שאנחנו נקבל נילים במקום ה-table, נגיד ב-self for all, נקבל ניל ב-table. יכול להיות, לא יודע. אז בגלל זה אפל הפכה את כל ה-variables האלה ל-optional. אז באמת תראו, כשאתם משתמשים ב-API של קוקואה, שכל ה-variables שיחזרו לכם הם יהיו optional. אבל מה, לפעמים אנחנו יכולים להיות בטוחים נגיד, כמו במקרה הזה של self for all, שהטייבל הוא לא יהיה ניל. אז בגלל זה אנחנו נקבל implicitly unwrapped optional. כולם יודעים מה זה המונח הזה? implicitly unwrapped optional? מי יודע? אוקיי, אז בעצם יש לנו optionals, שהם בעצם יכולים לקבל ניל או לא להיות ניל, אבל אנחנו יכולים לדעת שאחרי שאנחנו עושים init, ה-variable הזה הוא כבר לא יהיה ניל.
אז אנחנו לא נרצה כל פעם לכתוב את הסימן קריאה כדי לעשות לו unwrapping. אז באמת כאילו מספיק פשוט להעביר נגיד להגדיר את ה-variable הזה עם סימן קריאה בסוף, ואז פשוט לא נצטרך לעשות לו, כל פעם שאנחנו נתייחס אליו, אנחנו לא נצטרך לכתוב שם סימן קריאה. כאילו אופשנל, אז אתה אומר למרות שהוא אופשנל, אני יודע שיהיה שם משהו? נכון, כי באינית כבר הכנסת אליו משהו, וזהו, זה מספיק. אוקיי, אז extensions. אז פה categories ב-Objective-C, לא צריך לעשות להם import, אפשר להוסיף להם properties, אבל הם צריכים להיות computed. מה זה computed properties? זה properties זה כמו שאתם ב-Objective-C עושים, נגיד מגדירים property, ואז בהם אתם עושים לזה override, כותבים סלקטור. אז בסוויפט אתם יכולים פשוט, כשאתם מגדירים את var, אתם יכולים להגיד get ו-set, אבל יש קיצור דרך שאם יש לכם רק get, שהוא read only, אז פשוט תכתבו, נגיד במקרה הזה אחרי ה-CG float, סוגריים מסולסלים, ותכתבו את ה-read only. אז ה-array יהפוך להיות read only, ותשימו לב ש-CG rect הוא בכלל לא קלאס, הוא abstract. אפשר גם לעשות extension ל-abstract ל-enum. זהו, זה בקטע הזה. אז closure'ים. אז יש בעצם, כמו שציינו לפניי, יש בעצם, נגיד ככה, closure'ים בסוויפט הם בעצם blocks ב-Objective-C. הם יותר נוח לעבוד איתם, הם יותר קריאים. גם יש לכם פה דוגמה של בלוק ב-Objective-C מול בלוק בסוויפט, מאוד פשוט. בהתחלה יש לכם את הפרמטרים, return value וגוף ה-closure. אז צריך לשים לב אני לא יודע אם נתקלתם, אבל תמיד, אם נגיד אתם כותבים בלוק ב-Objective-C, אז נניח, נגיד יש לכם פונקציה ויש בתוכה בלוק. אז יש את המשתנים של הפונקציה שהם מחוץ לבלוק. והמשתנים האלה, נניח ואתם כן רוצים להשתמש בהם בתוך הבלוק. אז אם לא תכתבו את ה-keyword בלוק, אז הם יהיו copied. אבל אם כן תכתבו בלוק, אז הם יהיו modified. אתם תוכלו לעשות מודיפיקציה בתוך הבלוק. אז בסוויפט זה אוטומטי, אתם לא צריכים לכתוב בלוק. by default, המשתנים האלה אתם יכולים לעשות לזה מודיפיקציה. ועוד דבר, כמו שציינו לפניי, שיש את העניין הזה של ה-retain cycles, שב-Objective-C אנחנו מתמודדים איתם עם זה שאנחנו מגדירים weak self. בסוויפט יש לנו capture lists, שזה בעצם, לפני שאנחנו כותבים את הפרמטרים של ה-closure, אנחנו נציין ברשימה את כל רפרנסים לקלאס, לאובייקטים, מסוג קלאס שנשתמש בהם בתוך closure. אז במקרה הזה זה unowned, שכמו שציינו לפניי, זה אומר שזה weak, אבל הוא לא יכול להיות nil. אז במקום באמת להתעסק בכל עניין הזה של סימני שאלה, באופשנל, אז פשוט כאילו תובנות, וזה יקצר לנו חיים בקטע הזה. אוקיי, אז שוב, נניח יש לנו איזשהו, נגיד, קוד של Objective-C, ואנחנו רוצים, לא יודע, להשתמש בסרוויס שכתבנו בסוויפט, או שאולי פרוטוקול, קורא. אז אנחנו צריכים לשים פרפיקס לפני הקלאס או פרוטוקול הזה של Objective-C. עוד מקרה שאתם יכולים להשתמש בו זה שבסוויפט אתם כן יכולים לכתוב, לא יודע, אפילו שם של קלאס ברוסית, של אמהרית או whatever, אבל זה לא ולידי ב-Objective-C, אז אתם כן, באמצעות האופג' הזה אתם יכולים להגדיר
לפני שאתם מגדירים את הקלאס, בעצם את השם שלו שהוא יהיה ב-Objective-C, ואז תתייחסו אליו לפי השם הזה שיהיה בתוך הקוד. שאתם בעצם, אוקיי, יש גם את ה-Dynamic, ש-Dynamic זה אם אתם רוצים שאיזשהו property, ההתייחסות תהיה אליו ב-runtime, זאת אומרת, סוויפט, אם אתם לא יורשים נגיד בסוויפט ב-NS Object, בעצם אין שום דרישה לרשת מ-NS Object בסוויפט, בניגוד ל-Objective-C, אז אין לכם שום שליטה על הראנטיים בעצם. אבל אם אתם כן יורשים מ-NS Object, ואתם כן רוצים נגיד, לא יודע, לעשות מתוד סוויזלינג, או לא יודע, KVO, אז נגיד על ה-variable הזה, אז תשימו עליו לפניו dynamic, וכן תוכלו לעשות את זה. סלקטורים, אז סלקטורים הם סטרינגים למעשה, זאת אומרת מספיק, למשל כשאתם אומרים target לכפתור, אז מספיק באקשן להעביר סטרינג ליטרל, וסוויפט תהפוך אותו קומפיילר חכם מספיק לצוק לך שהסלקטור קיים? R3? כן. אין שום פרפורם סלקטור בסוויפט, אז אם אתם רוצים נגיד לכתוב delegate, אז במקום נגיד להגיד response to selector, אז אתם משתמשים באופשנל chaining. אתם תכתבו פשוט סימן שאלה אחרי בעצם השם של הפונקציה, ושמה בעצם אם זה באמת לא קיים, אז פשוט תקבלו ניל, ואז האיף הזה לא יקרה, ואז כאילו לא תוכלו לשלוח את המסג' הזה לדלקט. השורה הזאת של ה-button ו-target button, זה עובד גם אם אני לא ב-Objective-C runtime? זה עובד תמיד. עובד תמיד? כן. אוקיי, אז properties, נגיד, אם רוצים להגיד שאיזשהו property הוא copy, אז פשוט תרשמו NS copying לפני. אז אוקיי, אז יש גם data types. אז strings שהם סטרקטים, סטרינגים, dictionaries, אינטים, פלוטים, arrays הם סטרקטים בסוויפט, הם לא קלאסיים. ויש ברידג'ים ביניהם, זאת אומרת סטרינגים הופכים לסטרינגים, native number types הופכים לנמברים, arrays ל-NS array, dictionaries ל-NS dictionary. אם אתם רוצים לקחת NS array ולהפוך אותו ל-array בסוויפט, אז אתם תקבלו בעצם array מסוג any object. כי שוב, ב-Objective-C אין לנו שום ידע על הטייפ של ה-array. ובדומה ב-Dictionary, אתם תקבלו אותו, כשאתם לוקחים NS Dictionary, הופכים אותו ל-Swift Dictionary, תקבלו NS Object כ-Key ו-Value כ-Any Object. איך NS Object כ-Key בסוויפט? מה? סליחה? ב-Dictionary. ה-Key הוא מסוג NS Object. כאילו, אם אתה הופך NS Dictionary ל-Dictionary, לסוויפט, אבל בסוויפט אין NS Object, לא? יש, בטח שיש. אתה כן יכול להשתמש ב-NS Object במסוויפט. כי שוב, כי כל דבר שיש לך בקבוע, קיים גם בסוויפט. יש לך, אתה לא חייב לרשת מ-NS Object. נכון. אוקיי, אז יש גם design patterns שאנחנו מכירים. אז יש delegate. קודם כל ה-design patterns שיש ב-Objective-C, בקוקורה, הם קיימים גם בסוויפט, מן הסתם. למשל, ה-delegate. אז כמו שציינתי מקודם, אין response with selector, השתמשו ב-optional chaining. Key value observing, כשאני מדבר על Key value observing, אני לא מדבר על כשאתם אומרים, לא יודע, יש לכם will set, did set, כמו שציינו פה, אני מדבר ממש על Key value observing של
Objective-C, שאתם נגיד, יש לכם איזשהו קלאס שהוא קופסה שחורה ואתם רוצים, נגיד, לא יודע, יש לכם UI Web View, אתם רוצים להזין לשינויים של properties שלו, אז אתם תצטרכו לעשות משהו שנקרא Key Value Observing, שזה אומר שאתם תקבלו סוג של נוטיפיקציות כאשר הערך של ה-property הזה ישתנה. אז ההגדרה היא ממש כמו ב-Objective-C, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להגדיר, כאילו לשים את ה-Dynamic Keyword על ה-property הזה שאתם רוצים להקשיב לו, נגיד לזה ככה, וזה פשוט יעבוד כמו ב-Objective-C. מה, להוסיף אובזרבר בקלאס שאתה רוצה שתאזין? אתה מוסיף אובזרבר על הקלאס שאתה רוצה להאזין עליו. על הקלאס שאתה רוצה להאזין עליו? כן. לא על הקלאס שמאזין? לא, אז האובזרבר הוא הזה שמאזין, ועל הפרופרטי הזה, וזהו, אז אתה פשוט מקבל הודעות. סבבה. אוקיי, אז introspection, מה זה אומר introspection? זה נגיד is kind of class, conforms to protocol, אין כזה דבר בסוויפט, אתם תשתמשו ב-is, נגיד if object is button, זה כמו is kind of class. או שהאם אתם רוצים לדעת האם אתם יכולים לעשות cast לאובייקט, נגיד שהוא יהיה, האם הוא UI button, אז תשתמשו במקום הסוגריים UI button לפני אובייקט כמו ב-Objective-C, תגידו S סימן שאלה, UI button. אפשר גם בלי סימן שאלה, אבל אז זה פחות בטוח, כי אם האובייקט הזה הוא לא casted ל-UI button, אז במקרה הזה אתם תקבלו ניל, ואז לא תיכנסו ל-if ולא תקרסו. סימן שאלה הוא קורס פשוט? לא, אם נגיד לא היה את סימן השאלה, ונגיד האובייקט היה NS-string, אוקיי, אז בזמן רצה, אז זה היה קורס. קומפיילר לא היה מגלה את זה. אוקיי, וכדי לבדוק האם זה דאטה סורס, נגיד האם משהו מממש איזשהו פרוטוקול, אז גם אפשר להשתמש באיזה סימן שאלה. אוקיי, אז רוב הדברים פה הם באמת לקוחים ממסמך שאפל הוציאו, שמדבר על אינטרפורביליות בין Objective-C לסוויפט. זה בנוסף לספר על סוויפט, אבל זה משהו שפחות ידוע, אבל כן שווה לקרוא אותו. יש שם גם בעצם ממש תיאור איך אתם עושים mix and matching ב-Objective-C וסוויפט. זאת אומרת, אם נגיד יש לכם קבצים ב-Objective-C, אז אתם צריכים בעצם שיהיה לכם header file מיוחד עם כל האימפורטים של Objective-C שאתם תרצו להשתמש בסוויפט, ואם נגיד יש לכם איזשהו קוד של סוויפט שאתם כן תרצו להשתמש בו ב-Objective-C, אז נגיד, אתם תצטרכו בקובץ של ה-Objective-C בעצם לכתוב import, שם המודול וסוויפט, ואז תוכלו להשתמש בקוד הזה ב-Objective-C. יש גם שני סשנים מעניינים של WWDC על הנושא הזה, ויש כמובן גם את הספר על סוויפט, אז תקראו, ויש שאלות. כן, מוכר? גם לא. איזה שנה יש שם? תודה.